שלום חברים, מה שלומכם? אני היום בסרטון הזה הולך להתקשר לאנשים בשיחת וואטסאפ ולצופר לפני את הכבל החדש שכבר יצא ליוטיוב, אתם יכולים לשמוע אותו ביוטיוב, ופשוט הוא פשוט לא קיבל הרבה צפיות, אז אני רוצה להכיר להם את זה, אם עדיין לא ראו את זה כמובן. אז קדימה, בואו נמשיך עם הסרטון. אז הנה אנחנו עכשיו נתקשר לחבר שלי. אהלן, מה קורה? בסדר. כי רגע, מה קורה? בסדר? אתה רוצה לראות שיר? שאני אתופף לך? אה? כן. יאללה, קדימה. בעזרת השם, אני מדמיין אותך כבר עוד 5 שנים, 3 שנים, לא 3 שנים, לא יודע כמה, מנגן את השיר הזה לאלישע ריבו במופע שלו בירושלים, לא יודע איך קוראים פה. תודה רבה. אחד מטורפים. תודה רבה. טוב. ביי. טוב, אז בסדר חברים, אחרי שהלכנו והתקשרנו לחבר שלי, עכשיו נתקשר לסבא שלי, שביקורי סבא שלי לא יכול כרגע, אז האחיות שלי יהיו עם הטלפון, כנראה זה כבר מאוד יכול להיות ככה, מה שנקרא, אז ננסה להתקשר ונראה מי יענה. יאללה, קדימה. עכשיו בואו נתקשר לסבא שלי. שלום. אני חושב שהזמן יכול להבין, אבל בסוף שפה לחיות מההתחלה שם אני שנה, אני כאן, אני מתפזר מה אמרות? יצא טוב, קצת טוב. זהו? טוב מאוד אפילו. כן. בסדר, זה להתראות. ביי. אז חברים, אוקיי, אז אנחנו עכשיו נעבור לקבוצה משותפת שלי עם ההורים שלי והאחים שלי, והם
דרגו, מקווה מאוד שהם ייכנסו לתוך השיחת וידאו, כמובן. אז נתקשר, יאללה קדימה. בואו נחלק. ראשונה היה בעיה, ואז התקשרתי שוב פעם, ואז זה עבד. הנה, עכשיו מתקשרים. אבא? אתה מעוניין לשמוע, אתה מעוניין לשמוע שיר שלי? שאני מתופף? איך היה? בסדר, להתראות. בבקשה, להתראות. חברים, שמח אם אהבתם את התוכן הזה, ואם אהבתם את התוכן הזה, אז אל תשכחו להירשם ערוץ כאן למטה, וכמובן תרשמו תגובות אם אהבתם את זה, ואם אהבתם תרשמו למה אהבתם את זה, ואז נעשה את זה עוד, אבל רק זה שאני מראה להם את הקאברים החדשים לפני שהם יצאו, אז תשכחו להירשם ערוץ, לפתח לפעמון, לשים לייק, נתראה בסרטון הבא.